האלגוריתם עבר תיקוף. התיקוף מאיזה בחינה? וכן, הוא עבר תיקוף. עשינו השוואות, הרבה מאוד השוואות, לאורך שנה שלמה, בהשוואה לדרך שבה אנחנו בודקים, והגענו למעלה מ-90% הצלחה. מה קורה שהילד לא משתף פעולה? זה כל התורה, יש תורה שלמה של איך ליצור את שיתוף הפעולה, איך ליצור את הקשר, איך לבנות את הפלטפורמות, כדי להגיע לשיתוף פעולה טוב. זה נכון שזה לא יקרה ב-100% מהמקרים, אבל יש דגש מאוד מאוד גדול על ההיבט הזה. והדרך שבה הטיפול מתקיים היא לא שגרתית, היא יכולה לתפוס כל מיני צורות. אני אראה לכם כמה סרטונים של ילדים שנמצאים בטיפול, כדי שתראו את המגוון של אופן של הפעילות. ולא קורה הרבה שילד לא משתף פעולה. ילדים נמוכים מאוד קוגניטיבית, זה באמת שאלה, האם, שאלו את זה בפרייבט, אבל אני אענה את זה בכללי. ישנם ילדים שהם נמוכים קוגניטיבית, אתם יודעים מה, זו שאלה כפולה. ילד שלא מדבר, לפעמים ההנחה הוא שהוא לא מבין, כי הוא לא עונה. ואז לפעמים נראה שהוא נמוך קוגניטיבית. וזו הנחה שהיא לא תמיד נכונה. אם נניח שהוא נמוך קוגניטיבית, נמוך קוגניטיבית זה אומר שאין הבנת שפה ואין לנו יכולת לבצע משימות קוגניטיביות פשוטות, כגון התאמה, מיון, פאזל ברמה הבסיסית, הסגירות צורה וכן הלאה, מההיבט הזה, אז הדיבור הוא לא רלוונטי, לא בשלב הזה. אפשר לעבוד על היבטים ראשוניים של... של המוטוריקה של הדיבור, אבל הדיבור הוא סקנדרי, הוא שניוני. קודם כל צריך להשיג את המיומנויות הקוגניטיביות הראשונות, צריך להשיג את הבנת השפה הבסיסית, ורק אז אפשר להתקדם עם הדיבור, אחרת אין לו תוחלת. האם שאתה יכול לסייע גם בחיזוק שרירי הלסת והפחתת הריור? המוקד של השיטה זה לא חיזוק של שרירים, אלא תיאום או תכנון תנועה. חיזוק שרירים זה עבודה אחרת, זה עבודה של כוח, בדרך כלל חיזוק שרירים הוא לא בעיה, אלא אם כן יש שם היפוטוניה קשה, ואז כן, זה נקודה אחרת. אבל בדרך כלל חיזוק שרירים זה לא האישי. במיוחד ילדים שאוכלים. הפחתת ריור, שאלה טובה, ריור מגיע הרבה מאוד מקומות, צריך לנתח למה יש ריור, ואז לפעול איתו, השיטה לא מיועדת לזה. האם יש מחקרים על השיטה? אז עד היום פורסמו שני מחקרים, שלושה מאמרים פורסמו, שני פרקים בספר. יש עוד מחקר אחד שכרגע נכתב מתוך עבודה שנעשתה עם האוניברסיטה הפתוחה, מחקר שהסתיים והמאמר נכתב כרגע ונשלח כרגע לפרסום. יש עוד חמישה שנכתבו והם בדרך לפרסום, ויש פה עוד שניים שהם בכתיבה כרגע. אז הציר האקדמי הוא יחסית בהתחלה, אבל יש הרבה מאוד חומרים שהם צריכים פשוט להגיע ולפרסם אותם, כי הם כבר נכתבו. ילד שיודע כבר להגיד ולפעמים לא מוצא את המילה הנכונה, ומזכירים אותו את הראשונה ואחר כך הוא מצליח. היי אנה, אייפד. זה לא בעיית היגוי, זה בעיה של שפה, זה בעיה בשליפה, זה סיפור אחר לגמרי. זה לא VML, זה לא יעזור שם. אני צריך לעשות עבודה אחרת על שליפה מילולית, ששמות עצם פעלים או תלוי בקושי שיש שם. האם אפשר לעזר בהפקות קוליות ספונטנט כדי לשפר את ההגייה? זה דרך שאפשר לנצל אותה בשביל להגיע לאותם בסיסים שכן מופקים באופן ספונטני, אבל זה לא ציר, זה לא יציר מרכזי. אבל זה כן כלי שאפשר להתחיל להשתמש בו, בהתחלה, ממש בהתחלה. האם יש המלצה לילדים הפרקסיים להשתלב בגן מוקווה התפתחות בגן רגיל? זה עניין פילוסופי. הפילוסופיה שלי היא פילוסופיה שקשורה שהולכת תמיד, כמעט תמיד לכיוון השילוב, כי אני מאמין בשילוב, לא רק כי צריך לקחת את הילד ולשלב אותו בחברה, אלא כי חברה צריכה להיות חברה משלבת. השילוב זה לא רק שהילד משתלב בחברה הטיפיקלית, אלא שאותה קבוצה טיפיקלית, היא יודעת לקבל את מישהו שהוא קצת אחר. וזה המשמעות מבחינתי.
האם זה נכון לשלב, זה תלוי בגן, זה תלוי בילד, תלוי ביכולות שלו, תלוי איפה טוב לו. תלוי איפה הוא יתקדם בצורה הכי טובה. וזה דבר שהוא משתנה כי הוא לא קבוע. אז זה לא שילוב בכל מחיר, זה שילוב בהתאם למקרה הבודד. האם יש פעילות פיזית שיכולה לתרום להגיעה? פעילות פיזית כללית, אין קשר ישיר בין הפעילות הכללית לבין המוטוריקה הכללית לבין הטיפול בהיגוי. זו שאלה באמת רחבה, אפשר להיכנס לעומק, אולי ניכנס לאפרקסיה, נדבר על זה קצת. למה אין קשר? יש הרבה טיעונים לזה שמסבירים את זה. זה יכול לתרום בצורה עקיפה, אבל לא באופן ישיר. אני חוזר רגע לפרומט, למי ששאל בקשר לפרומט. רדמי, בקשר לפרומט, מה זה שונה? אז הפרומט זה שיטה שמגיעה מארצות הברית, התפתחה בסוף שנות ה-70, על ידי שתי קלינאיות תקשורת יהודיות מסן חוזה, כדי להתמודד עם הנושא של האפרקסיה. היא באה מאותה אסכולה, היא באה מאותו כיוון, היא עובדת על ההיבטים המוטוריים, עם שימוש הרבה מאוד בטכניקות מנואליות, זה הדבר המרכזי בתוך השיטה. המבנה שלה, הפילוסופיה שלה הוא קצת אחר, הוא מאוד אחר, הוא לא קצת אחר, אבל כשמסתכלים על זה מבחוץ, זה נראה די דומה. זה נראה דומה, למה? בגלל הטכניקות המנואליות. אבל קבלת ההחלטות היא שונה, ואיסוף הנתונים הוא שונה, והפילוסופיה היא שונה, והתוכנית טיפול תהיה אחרת. השימוש בעקרונות למידה מוטוריים, ממש לא אותו דבר. העקרונות למידה כלליים, זה לא חלק שנמצא שם. הכל המבנה הוא אחר לגמרי, ולכן התוכנית תהיה שונה. בגדול, זה שתי שיטות שכן באות מאותו מקום, מאותה אסכולה, ואין הרבה כאלו שמגיעות מצד המוטורי. היא שיטה מאוד ותיקה, מאוד מאוד נפוצה בעולם. היא שיטה טובה, שיטה טובה מאוד. אחד ההבדלים המרכזיים של הפרומט יחסית ל-VML, זה שהיא פותחה אצל קלינאי תקשורת, היא נלמדת רק אצל קלינאי תקשורת. והידע הזה לא יצא החוצה. אם אני ארצה ללכת ללמוד את זה, אני לא יוכל ללמוד את זה. או הורי ארצה ללכת ללמוד, הוא לא יוכל ללמוד. אולי זה וורקשופ קטן פה ושם. אבל לא מעבר לזה. את השיטה אי אפשר ללמוד, כי הידע הזה נשאר בתוך עולם קלינאי התקשורת. ה-VML אומרת משהו אחר לגמרי. זה ידע. הידע הזה יכול להיות מיושם על ידי הרבה אנשים, לא רק על ידי קלינאי התקשורת. למה? כי ככה זה עובד, כי אנחנו רואים את התוצאות של זה, ואם זה יכול לעזור, זה נכון שלא כל אחד יישם אותו באותה צורה, באותה מידה, באותה יכולת, זה נכון, אבל זה נכון בכל מקצוע לגבי כל טכניקה שהיא. ואם אנחנו כן רואים תוצאות טובות ביישום היותר רחב, אז בהחלט הידע הזה צריך להיות נגיש לכולם, וזה הבדל מאוד מאוד משמעותי בין שתי השיטות. האם יכול לעזור לבעיות גמגום? לא. לא קשור לגמגום, גמגום סיפור אחר לגמרי, זה רק קשור לתכנון המוטורי של הדיבור. בבית כדי לראות תוצאות, כל מה צריך לתרגל, ואיך לתרגל, איך פעילות יומית או לפנות זמן מיוחד. צריך לפנות זמן מיוחד, הפעילות היומיומית או לנסות לעשות תרגול של היגוי, כשיש קושי שהוא מאוד מאוד גדול דרך פעילות שוטפת, זה כמעט בלתי אפשרי להשיג שם תוצאות. יהיה מאוד קשה להשיג שם תוצאות, כי זה לא ממוקד. זה לא ממוקד. אי אפשר לאסוף את זה על הדרך. צריך לייצר זמן מספק, ממוקד, של חצי שעה, 40 דקות, שעה לפעמים, ולתרגל את זה בצורה ממוקדת, ואז אפשר להשיג תוצאות שהן טובות. תחשבו על עצמכם, אם אתם רוצים ללמוד מיומנות מוטורית מורכבת, ואתם תעשו את זה מדי פעם, על הדרך, מתי שבקונטקסט זה מתאים. האם תצליחו לרכוש את המיומנות? סביר להניח שלא. במיוחד שזה ילד, במיוחד שזה מיומנות כזאת מורכבת, כי הדיבור עם מיומנות מאוד מאוד מורכבת, אולי הכי מורכבת בגוף האדם מבחינה מוטורית. דוגמה פרקטית של שילוב למידה מוטורית בטיפול בהיגוי. בואו ניקח דוגמה פרקטית. ניקח on task ו-off task. אז יש עיקרון שקוראים לו on task ו-off task.
On task זה אומר תרגול של משהו שקשור, או מיומנות שקשורה למיומנות הקצה, או למיומנות המיומנות הסופית, ו-off task זה תרגול של היבטים מוטוריים, שיכולים לעזור למיומנות הסופית, אבל הם לא חלק, אבל הם לא המיומנות עצמה. לדוגמה, ניקח מכדורגל, שחקן רוצה להתאמן על ביתה לשער, ביתת עונשין, אז הוא היוות עונשין עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה תרגול שהוא on task, כי הוא עושה בדיוק את מה שהוא אמור לעשות אחר כך. מה יהיה תרגול off task לזה? אם הוא יעשה מתיחות, אם הוא יחזק את הרגל, אם הוא יעבוד על תיאום עין רגל בהיבטים אחרים, כן? דברים שהם לא, הם לא המטלה עצמה, זה לא התרגיל עצמו שהוא יעשה, אבל הם יתרמו לו בסופו של דבר בצורה מאוד מאוד משמעותית לאותה בעיטת עונשין. איך הדבר הזה יכול להתקיים בהיגוי? התרגיל למשל, או המטרה זה להפיק שין, התרגול on task של שין יהיה שין, נכון? התרגל שין, שישה, שוש, שושה, אולי בתוך מילה, וכן הלאה. התרגול off task יהיה בכלל נשיפה. כי הבסיס של שין, או חלק מהבסיס של שין, זה נשיפה, ונשיפה שהיא לא קולית, כי השין הוא ייצור לא קולי. ואם אין לי, ויש לנו קורלציה מאוד גבוהה בין חוסר בנשיפה לבין, לבין קושי עם הפקה של, של שין. ולכן תרגול off task של הנשיפה יוכל לעזור אחר כך בהפקה של השין. אז זה דוגמה אחת ל... ליישום של עיקרון מוטורי בתוך, בתוך הטיפול, וההסבר הלוגי, או המקצועי, או האקדמי, להיבט הזה. למרות שיש הרבה שהתנגדו לזה, אבל זה טיעון אחר. לא אמרתי שאני ממליץ, אני לא ממליץ על טיפול הוליסטי שמכיל מספר דיסציפלינות במקביל, לא, ממש לא. לא אמרתי שאני לא ממליץ על טיפול הוליסטי. יכול להיות בהחלט טיפול שמקיף מספר דיסציפלינות במקביל, שיכול להיות פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, VML, VML זה לא דיסציפלינה, זה שיטה, וקלינאות תקשורת ורכיבה טיפולית. יכול להיות הכל במקביל. העניין שכשמבצעים אינטגרציה או הרבה טיפולים במקביל, צריך להסתכל עליהם בצורה אינטגרטיבית, לא כאוסף של פריטים שעושים אותם, אלא קודם כל לקבוע את המטרות הכלליות של אותה מערכת טיפולית רחבה, ואז לשאול, עכשיו מדברים על MDT, על דבר הרבה יותר רחב, ואז לשאול מה יכול לשרת לי את אותן מטרות, ואז להשתמש בכלים. זה יכול להיות שיהיו הרבה מאוד כלים שם, יכול להיות שלא. אבל זה לא נקבע לפי הכלים שאני בוחר, זה נקבע לפי המטרות של המערכת. לפי המטרות של המערכת תגידו, לא, אתה צריך רק שני גורמים מתערבים, מספיק. ולפי המטרות של המערכת תגידו, לא, אתה צריך הרבה יותר מזה, כי המערכת הזאת היא שואבת, היא צריכה הרבה גורמים מתערבים בהרבה מאוד כיוונים. תלוי במטרות שנקבעו מראש. בסדר? אבל זה בטח הטיפול הוא בי דורש מההורים מהמטפלים. מה הוא דורש, זה תלוי מה רוצים לתת. אם אפשר לעשות טיפול או התערבות, לא נקרא לזה טיפול, התערבות של 3-5 פעמים בשבוע, חצי שעה עד 45 דקות ביום, זה פנטסטי. אבל זה צריך להיות ממוקד לצורך הפרקסיה. אם פחות, אז פחות. אבל בכל מקרה חשוב להתערב שם, לעשות תוכנית שמדויקת, ללמוד את התחום או את ההיבטים, את הטכניקות, את הדברים המרכזיים, ולהתחיל להתנסות, לעשות טעויות, זה בסדר, כולנו עושים טעויות, בלי טעויות לא לומדים, ולהתקדם בתוך זה, העיקר שצריך להיות עם עקביות, עם אמונה, עם רצון טוב, וראש טוב על הכתפיים, הכל בסדר. דוגמה לתנועה, מאיזה גיל ילד יכול לעשות תנועה בכדור, כאילו יש לו כדור בידיים? לא יודע, לא בדקתי דווקא את הדבר הספציפי הזה, אבל ילד יכול לעשות חיקוי של תנועה כבר מגיל כמה חודשים, והוא מתקדם מהר מאוד עם התנועות שלו. האם יכולות רמות שעות של הפרקסיה? לגמרי, זה ספקטרום שלם, זה ספקטרום, זה כל מיני, זה סולם מנה, בסדר? זה ספקטרום, מפרס, בדיוק כמו אוטיזם, יכול להיות מאוד מאוד נמוך, רמת תפקוד מאוד נמוכה, רמת תפקוד מאוד גבוהה, ובאמצע סולם מנה, משתנה כמו זמן. מה עם ילד ששואף נפלא מקשים מסולסלים לשאיפה מאוד חלשה? אז
הוא שואף מהקש, אז יש לו את, את הפונקציה של השליפה, או את התבנית, את הסכמה של, שליפה, של שאיפה, של, של, של הכנסת האוויר פנימה, אין לו את, את הסכמה של הוצאת האוויר. הדיבור או ההיגוי של צליל מבוסס על הנשיפה, זה הפיזיולוגיה שלו, זה נשיפה שנעשית על המניפולציה ברמת מיתרי הקול, ברמת ה, ברמה האוראלית, עם עברי הדיבור, ו, ולכן השליטה בנשיפה חשובה. אם הנשיפה חלשה, צריך לעבוד עליה. האם זה יכול לעבור לגמרי? כן. כן, אני יכול לראות לכם ילדים שעשו תהליך מאפס לגמרי, והגיעו למצב שלא תדעו היום שהייתה שם הפרקסיה. לגמרי. אי אפשר לזהות. אבל יש כאלה שיעשו תהליך מלא, ועדיין יש שם שאריות. זה רג'יג'ו, זה לא נקי לגמרי. ויש כאלה שלא יצליחו, ויהיה להם מאוד מאוד קשה. אבל אז אנחנו... נצטרך לשנס מותניים ולמצוא דרכים אחרות. האם יש... זה יהיה קצת יותר רחב. מה ההבדל בין הפרקסיה לדיספרקסיה? באופן מהותי אין הבדל. מבחינה סמנטית, הפרקסיה זה קשה יותר, דיספרקסיה קל יותר. בישראל אומרים בעיקר דיספרקסיה, לא הפרקסיה, אבל המהות זה אותה מהות, זה בעיה בתכנון המוטורי של הדיבור. אז בעיקרון, אין הבדל. איך אפשר להבחן הפרקסיה? בתחום תל אביב לא מכירים את ההבחנה הזאת, אז ללכת לקליני תקשורת שכן מכירה את ההבחנה ויכולה להסתכל על זה, בשביל ההבחנה הרשמית. מבחינת טיפול, זה לא משנה אם מאבחנים את זה, אלא איך מסתכלים על התופעה ואיזה טיפול נותנים. האם צריך לשפר את הדיבור על זה פעולות אוטומטיות לנסות בהסך דעת? זה... אני אענה על זה על דרך השלילה. עד היום, או ילד שלא רכש את הדיבור, הוא בעצם נתקל כל הזמן בפעולות אוטומטיות, לא ישירות. והוא לא הצליח לרכוש את הדיבור מהמקום הזה. ולכן, הדרך הזאת היא לא תהיה דרך מרכזית. היא כן תהיה אסטרטגיה מסוימת שאפשר להכניס אותה בתוך מהלך של טיפול, אבל טיפול, בסופו של דבר, מה שצריך לעשות, זה להביא אותו למצב שהוא נמצא, הוא שולט באופן מודע ומכוון בהפקה של הצליל. זה מה שיעיד או יביא אותו בסופו של דבר ליכולת, לשליטה ולביסוס של היכולת הזאת. בסדר? אז הדברים האוטומטיים כבדרך אגב, קצת פה, קצת שם, זה לא אסטרטגיה. איך למתד לעשות תנועות לשון או תנועות בגוף כמו הידיים? אז הרעיון המרכזי או העיקרון המרכזי, גם בידיים דרך אגב, או יודע מה, אני אלך אפילו אחורה. השאלה הראשונה שצריך לשאול זה האם יש לנו יכולת חיקוי. יכולת החיקוי זה מערכת מסוימת של נוירוני מראה שנמצאת באונה הקדמית, נמצאת באונה הקדמית ואחראית על החיקוי. היא לא חלק מהמערכת המוטורית, זאת אומרת, היא לא חלק מהמערכת המוטורית או חלק מהנוירונים המוטוריים, אבל עובדת איתם כמובן בשיתוף פעולה מלא, כי בסופו של דבר, נוירוני המראה התדלקו בשעת חיקוי של, או תצפית בתנועה, וגם בשעת ביצוע התנועה. עכשיו, אם המערכת הזאת לא עובדת כמו שצריך, אז גם החיקוי, הגרוס מוטור, החיקוי הרחב של תנועת ידיים, לא יתקיים בצורה טובה. ולכן, קודם כל צריך להסתכל על ההיבט הזה ולעורר את המערכת הזאת ולהביא אותה לעבודה טובה. ברגע שהיא עובדת בצורה יותר טובה, אז אחר כך יהיה גם יותר קל לעשות את החיקוי האוראלי. זה אחד. דבר שני, אחת הטכניקות ללמד את החיקוי, גם בתנועה הגסה, זה דרך אסטרטגיה של assisted active. זאת אומרת שאתה מציג את התנועה, או מציגים את התנועה, ואז עוזרים לתנועה להתקיים. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אז אני רוצה ללמד מישהו לעשות כפיים, אני מראה לו כפיים, הוא לא עושה. אני אקח את הידיים שלו ואני אעשה איתו. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שהדפוס הזה יתחיל להתקיים. עכשיו, זה יכול להיות 10, 20, 30, 50 חזרות. הרבה מאוד חזרות. ואז הנוירונים האלה מתחילים לדבר ומתחילים, וכל נושא החיקוי מתחיל להיפתח. אותו דבר, אותה תמיכה, גם בהיבט האוראלי. אז אם אני רוצה שיעשה חיוך, אני אעזור לו. אני רוצה שיעשה פרוטרוז'ן של השפתיים, אני אעזור. אני רוצה שיסגור פה, אני אעזור. אני רוצה שיפתח, אני אעזור. אני רוצה שהלשון תהיה בחוץ,
אני אביא שוקולד או שוקולד חרובים לאזור הלשון, ושיביא את זה קדימה. בסדר? אני אתן לו רפרנס, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובסוף הוא יגיע. בסדר? אתם רוצים לראות את זה? אפרופו להוציא לשון החוצה בחיקוי, שהוא לא יכול. לא. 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 לא, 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 זה ויקטור. ויקטור הוא חבר טוב, באמת חבר טוב. ראיתם כמה חזרות הוא עושה? רק בעצירה אחת הלמד, טורף. 15-20 חזרות, ואחרי זה הוא מתנדן, אנחנו משחקים, ועוד 15-20 חזרות. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ובעזרת הרפרנס של הצ'יפס, והתנועה של הפה למטה, כי קשה לו לעשות את הפרדת התנועה, הוא לומד לקיים את התנועה הזאת עוד פעם ועוד פעם, עד שהוא משתלט עליה. הוא צריך הרבה מאוד חזרות בשביל להשתלט על זה. ילד שמשתמש בג'סטות לקשורת מרגיש מובן מספיק, האם דרך להעביר את הערך של הדיווק לרתום אותו לתהליך? הוא מרגיש שמובן מספיק זה טוב, וזה אומר שהוא מקום רגשי בסדר נקודתית עכשיו. אם תסתכלו קדימה, שנה, שנתיים, שלוש, חמש, זה לא יספיק. בטוח לא יספיק. הוא לא רוצה להישאר במקום הזה. למה הוא לא מרגיש את הערך של הדיבור? כי כרגע, בנקודת הזמן נוחית, הוא לא רואה אופק, הוא לא רואה שינוי שם. ברגע שהוא התחיל לראות שינוי, שהוא יכול להתחיל לרכוש צדדים חדשים, וזה מתחיל לנוע לו קדימה, אז הוא יירתם. וזה מה שצריך להראות לו. אני אתן לכם דוגמה מהשבוע האחרון, עם בחור בן 17 מגרמניה, הטטואידי, מישהו שאל על הטקסיה, הטטואידי מוחלט, עוד לא הולך, בן 17, אבל אינטליגנציה תקינה. מה זה תקינה? עשו לו מבחן IQ 140. לא הולך, לא מדבר, אין שליטה בכפות ידיים, אין, כל התכסית לא עובדת, המוטורית, הטקטית, לא הפרקסית. הטקסיה, בא בתיאום תנועה. והוא לא מדבר, עד גיל 17. עשינו הערכה בזום, כי הוא בגרמניה, אפשר לטוס כרגע, יש לו 3-4 צלילים שהוא יכול להפיק, וגם לא בשליטה כל כך טובה. והסברתי לו איך להפיק את הצליל M ו-L ו-N. עבדנו על כמה צלילים, והסברתי לו את הפיזיולוגיה, והסברתי לו מה צריך לעשות, ואיך זה, והוא ניסה, הוא הצליח. והוא הצליח להפיק אותם פעם ראשונה בחיים שלו, שהוא מצליח להפיק אותם, הוא היה בשוק. וזה פתח לו כזה חיוך, כאילו, בתורה, פתאום נפל לו הסימון, אני יכול בעצם ללכת לכיוון הזה. ומאותו רגע הוא התחיל להתאמן. ואחרי שבוע הוא הכפיל את כמות העברות שלו. הוא עבר מ-4 ל-8. הוא עכשיו נע קדימה בתוך המקום הזה. איך? כי פתאום נפתח לו איזה צוהר קטן של אור. אחרי 17 שנים של חוסר. אז זה אפשרי. מה עושים ילד שלא מסכים שניגע בפיו? שאלה מצוינת. צריך לראות למה הוא לא מסכים. אם הוא היפר-סנסיטיבי, אז אנחנו צריכים לעשות דסנסיטיזציה של המערכת הסנסורית. הרבה פעמים זה לא זה, הרבה פעמים זה הפוך, זה היפוסנסיטיב, יש לו תת רגישות, הוא לא נותן לו להתקרב לפה, כי הפה זה אזור מסוכן מבחינתו, וצריך א', לעשות את זה ביחד, אולי יד על יד, וצריך להראות לו שזה לא מסוכן מה שאנחנו עושים, לפעמים שהוא יעשה על עצמו, או שהוא יעשה לנו, הוא יעשה אצלנו את התנועה, ואז הוא יגיד, אוקיי, אם זה נעשה אצלך, זה גם יכול לעשות אצלי. אבל זה אפשרי, אפשרי להגיע. הילדים שלא יכלנו לעבוד איתם עם הטכניקות המנואליות, הם ספורים, ממש לא הרבה.
אבל יש כמובן כאלה שזה יותר בעיה. אבל הטכניקות, כמו שאמרתי, זה לא העיקר. העיקר זה הניתוח, החשיבה, קביעת המבנה, השימוש בעקרונות למידה מוטורית, השימוש בעקרונות למידה כלליים. זה העיקר. מה רותם את הילד לתהליך בשלב הראשוני? מה שירתום את הילד לתהליך בשלב הראשוני, זה יכול להיות ממש ממש מהיר, כן? זה יכול להיות תוך מהיר, אני מדבר על 20 דקות, חצי שעה. בסדר? עד כדי כך מהיר. זאת אומרת, ילד שמגיע להערכה, במקרים, בהרבה מקרים, כבר בתוך הערכה אפשר להתחיל טיפול. כבר שם אפשר להתחיל. מה רותם אותו לאינטראקציה הזאת? זו אותה פלטפורמה שהזכרתי קודם. אם אני יוצר פלטפורמה, שזה משחק שמעניין אותו, שהוא נהנה ממנו, וטוב לו, ויש שם הרבה מאוד מוטיבציה, ואני מייצר שם מוטיבציה, כי אני יודע לנהל את מאגרי המוטיבציה בצורה טובה, ואני יוצר עניין, אז הוא נרתם. הוא נרתם מהר מאוד. ממש מהר. אם אני לא עושה את זה, אם אני הולך מהמקום שלי, אני מביא את שלי, אני מביא את הטכניקות, אני מביא את הנושאים, עכשיו הוא צריך לעשות, לא יירתם. יהיה הרבה יותר קשה. אבל אם אני הולך למקום שלו, זה עובד הרבה יותר פשוט. והמקום שלו הוא דינמי, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים, זה יכול להיות על הטרמפולינה, זה יכול להיות על הנדנדה, זה יכול להיות עם הפרינגלס על הנדנדה, זה יכול להיות שהוא רוכב על הגב שלי, זה יכול להיות משחק בכדורים, זה יכול להיות בעוד סבון, זה יכול להיות על האייפד, זה יכול להיות ליד השולחן, משחקים מה במשבצת. יכול להיות כל דבר, אבל זה תלוי בנקודת העניין שלו, לא בנקודת העניין שלי. ולכן, ופה יש שינוי במוטיבציה ובהירתמות שלו לעשייה. היה איזה בחור שהגיע מטורקיה להערכה, לטיפול אינטנסיבי, אז גם היה לו מחסום של שפה, כי אני לא מדבר טורקית, וגם הוא היה מאוד מאוד ביישן ומאוד שקשה להיפתח, ולא מדבר. אז איך אתה מתחיל איתו בכלל? אז עשיתי תצפית וראיתי שהוא מאוד אוהב כדורגל, והוא אוהב קבוצת כדורגל טורקית שקוראים לה בשיקטש. לא, הדס, זה לא חיזוק. זה לא חיזוק. וחיזוק זה לא עניין של מילה גסה, זה עניין פילוסופי. אני אסביר, אתר, אנחנו נשאר, אנחנו נשאר לדבר על זה. זה לא חיזוק בכלל, ממש לא. וברגע שהבנתי שהוא אוהב בשיקטש, לקחתי את האייפד, שמתי שם משחק כדורגל של בשיקטש נגד פנרבחצ'ה, וצפינו במשחק חצי שעה. ואחרי זה היינו חברים הכי טובים. אחרי זה יכלנו לעבוד כמה שרוצים על כל דבר. למה? אתה מתחבר למקום שלו. ברגע שהבאתי את ברצלונה, הוא זרק אותי החוצה, הייתי צריך לחזור לקבוצה הטורקית. קורס. אז התכנסנו פה, בין השאר, כי יש התארגנות בדרום לגבי קורס, ואני אשמח מאוד אם יהיה. אז הקורס של הכשרת המטפלים הוא קורס שיכולים קודם כל לבוא אליו גם מטפלים מקצועיים, קליני תקשורת או אחרים, והורים. המשך של הקורס זה 60 שעות פרונטליות. התכנון בבאר שבע כרגע זה שני מקטעים של 4 ימים, אחד באוקטובר, אחד בנובמבר, 4 ימים מלאים. זה הפרונטלי. מעבר לפרונטלי יש עוד 100 שעות הכשרה, הכשרה מעשית. לגבי ההורה זה הכשרה מעשית שלו מול הילד שלו, זה בעצם ליווי שלו עם הילד שלו. לגבי המטפל, זה כל מטפל במקום שלו, בקליניקה שלו, עם ילדים שהוא עובד איתם, והוא מקבל את הפידבק לגבי העבודה שלו. או תצפיות שהוא יכול לבוא ולעשות במרכז בהרצליה. זה בגדול. מה לומדים בתוך הקורס? לומדים את הבסיס התיאורטי, לומדים את הערכה, או קודם כל את הפונטיקה בעברית, את הערכה, הפרמטרים הקריטיים של הצלילים, לומדים את כל הטכניקות המנואליות, לומדים את העקרונות המוטוריים ואת עקרונות הטיפול ואת הניתוח, איך אנחנו מנתחים, איך אנחנו חושבים, איך אנחנו בוחרים את נושא הטיפול שלנו. סך כל ההכשרה זה הליך ארוך מבחינת הלמידה, כי למידה זה ייקח לפחות שנה להגיע ללמידה טובה מבחינת המטפל, להורה זה לא כזה משנה כי הוא צריך ליישם ישירות על הילד ספציפית ומה שהוא צריך. למטפל הוא צריך לדעת להסתכל מהמון המון זוויות, אז זה לוקח יותר זמן,
אחרי שנה מגיעים למקום טוב, אבל כדי להגיע למקום יותר טוב, זה שנתיים, שלוש, ארבע, וזה בעצם never ending story, כי תמיד אפשר להוסיף עוד. זה בגדול הקורס. אנחנו צריכים קבוצה של 10 לפחות כדי לפתוח אותו. כרגע נראה שיש קבוצה די גדולה שרוצה לעשות, אבל נראה איך זה יתארגן. שוב, יש גם זמן עד אוקטובר. כי בינתיים יש הרבה קורסים, יש בטורקיה קורס עכשיו, ועוד אחד באוגוסט, ואחד בטיוואן, בסינית ביולי, ועוד אחד ברומניה בספטמבר, אז נשאר לנו רק אוקטובר. הכי קרוב. באיזה גיל, בדרך כלל נצטרם הפער משמעותית של ידע הפרקסי? זה לא בדרך כלל, זה תלוי מתי הוא מתחיל את הטיפול, זה תלוי באיזה מהירות הוא מתקדם. לפעמים זה לוקח המון זמן, היה לי בחור שהתחיל בנשר אצלנו בגיל 3, ולקח לו 6-7 שנים לסגור את ההיגוי, 7 שנים של טיפול קבוע, היה מאוד מאוד ארוך, היה סיזיפי, אבל הצלחנו בסוף, ועכשיו הוא עובד על השפה ועל היבטים אקדמיים, והוא מתקדם בין 14. מצד שני, היה בחור צ'יק אחד לראות שהאם, שהתחיל בגיל 2 ו... נסגור את זה. התחיל בגיל 2 וקצת, 2.5, בתוך 6-7 חודשים הוא סיים. זהו. סיים את ההיגוי, כבר לא היה מה לעשות איתו. אני באתי, אמרתי שלום שלום, עשינו ארוחת פרידה, והמשכנו לדרכנו, אנחנו חברים מאוד טובים היום. אז זה מאוד מאוד תלוי בילד, ביכולת, באינטנסיביות של הטיפול, במטפלים, בהרבה דברים. האם יש קורס באזור ירושלים? לא. אבל אם תהיה קבוצה באזור ירושלים, אז בהחלט יכול להיות שכן. איך הוא יכול להיות מטפל? לגמרי יכול להיות מטפל. הסרטון שראיתם על אבא, מי שטיפל בה זה אמא שלה. איך היא עשתה את זה? היא לא באה מהתחום. למרות שהיא אחר כך למדה טיפול, או לפני, למדה ABM, למדה טיפול מוטורי. אבל היא לא ידעה כלום על היגוי, שום דבר, כלום. והיא למדה, והיא עשתה, והיא פנומנלית. היום היא עוזרת להרבה ילדים אחרים, היא שינתה מקצוע, היא מטפלת, היא מטפלת בחסד. מטפלת מדהימה. אז הורה בהחלט יכול להיות מטפל, כי הוא מכיר את הילד שלו בצורה טובה, הוא מתחבר אליו, הוא מכיר את כל הפאסט שלו, הוא ממוקד בו, הוא מאמין בו, הוא רוצה לעשות את זה, והוא שם 24/7. או הוא לא עשרה, הוא צריך גם לעבוד. בלישון, אבל הוא שם. הוא הבסיס. המטפל זה לא בסיס. מטפל זה גורם חיצוני. ההורה זה הבסיס. אז אם הורה יכול לפנות את הזמן לזה, ויכול לייצר קשר מהסוג הזה, אז בהחלט יכול להיות לו אימפקט מאוד גדול. עכשיו, לא כל ההורים יכולים לעשות את זה, לא כל ההורים יכולים להיות מטפלים, לא כל ההורים יכולים לעשות את הלמידה, ולא כל ההורים בוחרים גם להיות במקום הזה. זה בסדר גמור. אבל מי שכן רוצה, ומי שכן יכול לבחור להיות במקום הזה, אז בהחלט יכול להיות מטפל, ויכול לעשות אימפקט מאוד מאוד רציני. ואנחנו פה בשביל לתת לו את הידע. עוד דבר בקורס, דרך אגב, מי שלוקח את הקורס מקבל גם כניסה חינמית, מלווה לקורס אונליין שקיים. זאת אומרת, הוא תמיד יכול להיכנס לקורס אונליין, לקחת משם חומרים, להמשיך את הלמידה, דרך החומרים אונליין, הם תמיד פתוחים לו. זה לא רק המפגשים עצמם, אלא תמיד יש חומר מלווה שתמיד נמצא שם. כל החומרים שנלמדים בקורס נמצאים אונליין ועוד הרבה יותר מזה. אז זאת עוד שכבת תמיכה מאוד, מאוד גדולה. אין לנו. בגלל זה אנחנו צריכים לעשות קורסים. כי אם אנחנו לא נכשיר אנשים, לא יהיו מטפלים. או לא יהיו מטפלים של VML, כן, יהיו דברים אחרים, אבל VML לא יהיה. יש לנו פניות ברמה היומיומית לטיפול, באמת יומיומי, באזור המרכז, באזור הצפון, או לא משנה, בכל המקומות, ואין לנו מענים. אין לנו, כי הכל מלא. וזה בעיה. אז המטרה שלנו כבר שנים היא להכשיר מטפלים בתחום האיגוד. חיזוק בעצם ההגדרה שלו, הוא בא מתוך
מתוך הגישה, לא מתוך הגישה, מתוך התורה ההתנהגותית, לא של גישה, והרעיון שלו, הפיזיולוגי, זה חיזוק של, של התנהגות קיימת, או הכחדה של התנהגות קיימת, אבל הוא מתייחס להתנהגות, והוא משפיע על ההתנהגות. ויש כללים מסוימים לתת חיזוק. כי הוא חייב להיות קשור להתנהגות, ויש תוצאה לחיזוק, ולפי זה בכלל יקבעו כל המהלכים. עכשיו, כדי שחיזוק יעבוד, הוא צריך לפעול על התנהגות, ואז השאלה, מה זה התנהגות? וההגדרה של התנהגות היא הגדרה שהיא משתנה, כי עבור אנשי הביביוריזם המוחלט, אני אקרא לזה, התנהגות זה דבר, כל דבר שאדם מת לא עושה. לא אני הגדרתי. ולכן זה כל דבר, כל דבר. אני אוכל, זה התנהגות, אני ישן, זה התנהגות, אני כותב, זה התנהגות, אני הולך, זה התנהגות, אני נושם, זה התנהגות. אני לומד דרכיו על אופניים, זה התנהגות. אני עובר ברמזור אדום או לא עובר ברמזור אדום, זה התנהגות. כל דבר זה התנהגות, וההתנהגות תהיה תלויה במחזקים שיש, כי המחזקים יגבירו את ההתנהגות או יפחיתו אותה או יכחידו אותה. זה המנגנון. המנגנון מאוד פשוט מבחינת הרצף שלו. דעקה, בלמידה, הדברים לא בדיוק הולכים ככה. יש למידה שהיא למידה שמתקיימת בצורת ההתניה הזאת של החיזוק, של המתנה ומותנה. יש הרבה למידה שמתקיימת ככה. אבל יש גם הרבה למידה שלא מתקיימת ככה, שלא עונה לכללים האלה. היא לא עונה לכללים האלה. ויש לה עומק הרבה יותר גדול, הרבה יותר גדול. ויש גם שאלה, איך אתה מגדיר התנהגות? האם התנהגות זה משהו שהוא חברתי, זה היענות לכללים חברתיים, או התנהגות זה כל דבר? אז לתפיסתי, התנהגות זה לא כל דבר, התנהגות זה יותר המהלכים שקשורים לכללים חברתיים, ואז באמת שם העיצוב של ההתנהגות דרך המחזקים והעונשים, זה דרך טובה, בין השאר, לא היחידה, אבל דרך טובה, לפעמים הכרחית, כדי לקיים, להכחיד או להגביר התנהגות, התנהגות כאלה ואחרות. אבל כשרוצים ללמד דיבור, זה לא עובד ככה. כי דיבור זה לא התנהגות. אפשר לקרוא לזה התנהגות הדיבור, אבל זה לאנוס את המושג. דיבור זה סקיל, זה מיומנות. והמיומנות מורכבת מהרבה מאוד דברים, הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד שרירים והרבה מאוד תיאומים, והרבה מאוד אלמנטים ומערכות וכן הלאה. ולמידה של מיומנות יש לה המון פאסטס. יש גם למידה דרך התניה, אבל זה חלק אחד, והוא חלק קטן. יש הרבה היבטים שקשורים ללמידה, וחלק מההיבטים זה המוטיבציה שלך, וחלק מההיבטים זה תצפית, והפידבק שאתה מקבל, והדרך שבה הדברים עובדים, שהם לא עובדים בכלל במנגנון של החיזוק. ממש לא. ואם הם לא יתקיימו, לא תהיה למידה. למידה זה גם טעויות. אתה לא יכול ללמוד שאתה לא מקיים טעויות. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אומרים להם, יש למידה רק מההצלחה. בולשיט. סלחו לי, בולשיט. צריך רק לראות את מייקל ג'ורדן עכשיו ב-Last Dance, והוא אומר בצורה חד-חד משמעית, אם אני לא הייתי נכשל שוב ושוב ושוב, לא הייתי מגיע לנקודה הזאת. אין דבר כזה שאני רק מצליח. אני חייב להיכשל. אין דבר כזה. ולכן חלק מלמידה זה, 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 זה כישלון. ולמידה של דיבור על אחת כמה וכמה, כי הסיכוי להצליח בשלבים הראשונים של הלמידה הוא קטן מאוד, עד שואף לאפס. זה כישלון אחר כישלון אחר כישלון. אתה מבקש ממש להגיד, בא, לא מקבל, לא מקבל, לא מקבל, נכשל, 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 נכשל. אבל כל הכישלונות האלה הם לא כישלונות, הם רק חלק מהדרך, חלק מהליך הלמידה. הוא צריך ללמוד, הוא צריך להתנסות, הוא צריך לחפש, הוא צריך לבחון, הוא צריך לראות עד שמגיע לפתרון. בדיוק היום כתבתי על זה, שהוא מאמר על תומאס אלווה אדיסון, שהמציא את נורת החשמל. לקח לו 4 שנים עם 2,000 ניסיונות, עד שהוא מצא את חוט הפחם הנכון בקונסטלציה הנכונה, כדי שחמצן לא ייכנס פנימה וישרוף לו את החוט. 2,000 ניסיונות, 2,000 כישלונות, 1999. ו-2,000 הצליח. בטח לא היה בדיוק 2,000, אבל המון, המון, המון כישלונות. איך הוא היה מגיע לשם? הוא לא למד מההצלחה, הוא למד מכישלון, הוא נכשל, הוא ניסה ונכשל, ניסה ונכשל, ניסה ונכשל, עד שבסוף הוא הצליח.
נחזור לחיזוק. מה שהיה עם ויקטור זה לא חיזוק, כי אני לא מחזק לו את ההתנהגות. זה לא קשור לזה בכלל. זה גורם מוטיבציה בתוך המערכת. אם הוא יצליח או לא יצליח, הוא יקבל את זה. אין שום התנאיה שם. יש מערכת דיאדית, אני והוא ביחד, אנחנו חברים, אנחנו פועלים ביחד, ויש לנו תפקידים שונים. הוא הלומד, אני המלמד. למרות שגם אני לומד מדי פעם. זה התפקידים שלנו בדיאדה, אבל אנחנו ביחד בדיאדה ויש לנו הסכם. וההסכם אומר שאני עוזר לו לדבר. זה ההסכם. והוא אומר, אני מוכן להסכם הזה. עכשיו, כדי שיהיה לך מספיק מוטיבציה להיות בתוך המקום הזה, אני צריך להזריק לשם אנרגיה. איך אני מזריק אנרגיה? פרינגלס, מתנדדים על הנדנדה, קשר בין אישי, עושים צחוקים, עקביות, קצב, ועוד כל מיני דברים. בסך כל ההיבטים האלה בסופו של דבר מאפשרים לנו לעשות חזרתיות כזאת גבוהה. אם אנחנו ניקח את המהלך הזה ונתרגל אותו עם ויקטור בצורה של מחזק, מחזק של התנהגות, זה נכשל. עכשיו, זה לא שזה נכשל באופן תיאורטי, זה נכשל כי באופן מעשי, בבית ספר זה מה שניסו לעשות איתו, והוא לא משתף איתם פעולה. הוא פשוט לא משתף פעולה. אבל כשזה נעשה בדרך אחרת, התפיסה היא אחרת לגמרי, זה פילוסופיה אחרת. אתה לא מחזק לו את ההתנהגות, אתה פועל איתו ביחד בדיאדה. אנחנו עובדים ביחד, ואנחנו, זה כמו מאמן ומתאמן. אנחנו ביחד עושים ריצת מרתון, ואני עוזר לך להגיע לקו הסיום. אם אתה צריך באמצע לקבל תמר, אז אתה תקבל תמר. או הרבה תמרים. בסדר? אבל זה ממש לא מחזק. תודה לכולם. שיהיה לילה טוב. ארוואר.